לפני שבועיים פורסם פסק הדין שפסל את ביטול עילת הסבירות. מה זה אומר ולמה זה חשוב? בואו נחזור קצת אחורה. בחודש יולי האחרון העבירה הקואליציה תיקון לחוק יסוד השפיטה. על פי התיקון, הממשלה, השרים וראש הממשלה לא יהיו כפופים יותר לביקורת בתי המשפט על סבירות פעולותיהם. החוק הובא לאישור הכנסת לאחר מהלך חקיקה מזורז ואגרסיבי בניצוחו של יושב ראש ועדת חוקה חוק ומשפט, חבר הכנסת רוטמן. חברי האופוזיציה החרימו את ההצבעה והתיקון עבר רק בקולות הקואליציה. ביג דיל תגידו. אז בתי המשפט לא יוכלו לבדוק החלטה של שר או ראש הממשלה לראות אם היא סבירה. אז מה? איך זה משפיע עליי? אז הנה דוגמה. המקרה המפורסם שבו בג"ץ חייב את משרד הביטחון ומשרד החינוך למגן את כל מוסדות החינוך בעוטף עזה, עשה שימוש בעילה זו והתבסס על הטענה כי אין זה סביר להעמיד הורים בפני הדילמה של מימוש זכות ילדיהם לחינוך אל מול ההגנה על חיי הילדים. איזה מזל שבפעם ההיא בג"ץ הגן על זכויות הפרט. אבל האמת היא שבמרבית המקרים בג"ץ אינו מקבל עתירות, וגם במקרים המעטים שהוא מקבל עתירה, רק לעתים רחוקות הוא מתבסס על הסבירות. למשל, בין השנים 2003 עד 2022, כ-20 שנה, הוגשו 64 עתירות נגד מינויים, מתוכן רק 12 התקבלו, כלומר פחות מעתירה לשנה, ומתוכן רק 7 על בסיס עילת הסבירות. אז עכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם, אם לעתים כל כך רחוקות בית המשפט פוסל החלטות בגלל חוסר סבירות, אז למה פסק הדין הזה חשוב כל כך? יש לי 3 תשובות עיקריות לשאלה הזאת, וזה המסר שאני מבקש שתיקחו אתכם מהסרטון הזה. 1. עילת הסבירות מרתיעה ומגינה מפני מינויים מושחתים ובלתי סבירים, כיוון שהיא מאפשרת לבתי המשפט לפקח על הממשלה לבל תוציא לפועל החלטות המנוגדות לגמרי לאינטרס הציבורי, כמו מינוי מקורבים חסרי כישורים לתפקידים חשובים לידיעת השר אמסלם, או פיטורי שומרות ושומרי סף. 2. הביטול הוא חרפה ציבורית. האם הייתם הולכים לרופא שמצהיר ברבים שהסבירות לא מעניינת אותו? ברור שלא. הרי כולנו זכאים לטיפול סביר לכל הפחות של אנשי מקצוע, וכולנו חייבים להתנהג בסבירות למשל כשאנחנו נוהגים בכביש. אז איזה מסר מעבירה הממשלה כאשר היא פותרת את עצמה מקבלת החלטות הסבירות? זה לא סביר. זה מעלה תהיות קשות באשר לכוונותיה של הממשלה. איזו ממשלה רוצה לפעול בחוסר סבירות? אבל הסיבה העיקרית שפסק הדין כל כך חשוב הוא שהוא קובע בצורה מחייבת שהכנסת לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. במילים אחרות, רוב אינו יכול לנצל את כוחו ולהתעלם מזכויות המיעוט, אפילו אם הוא רוב ואפילו לא בחוק יסוד. כן, כוחו של הרוב מוגבל, גם אם ינסה לעקוף את בג"ץ על ידי חקיקה של חוקי יסוד. כי אם אנחנו דמוקרטיה, אז יש דברים שאפילו רוב קואליציוני אינו יכול לחוקק. במיוחד, רוב כזה לא יכול לפגוע בדמוקרטיה בישראל. ואת העיקרון הדמוקרטי החשוב הזה קבעו 13 מבין 15 שופטי בג"ץ. לא רוב דחוק, אלא רוב מוצק של שופטים, כולל כאלה שלא פסלו את החוק הספציפי הזה ונחשבים שמרנים, מה שמראה כמה בסיסית ומוסכמת היא התפיסה שבדמוקרטיה חייבים להיות גבולות גם לרוב, שאחרת אין זאת דמוקרטיה. אז לאן הולכים מכאן? ממשיכים להגן על עצמאות בתי המשפט. הבג"ץ הזה הזכיר לנו כמה חשוב לשמור על בתי המשפט הרחק משליטת הפוליטיקאים, ועל פניו נראה שהשר המשפטים לוין לא מתכוון לחדור מכוונותיו להפוך את בית המשפט העליון לזרוע פוליטית. פסק הדין הזכיר לנו גם כמה חשובה ביקורת שיפוטית בישראל למען שמירה על הזכויות של כולנו, רוב ומיעוט. ולמה חשוב שבישראל תהיה ממשלה שמחזקת את מערכת המשפט במקום לנסות לרסק אותה.